אוקיי. אז מסתבר שזה המצב. זה כבר ההתקף השלישי שלו, והחמור ביותר. היו צריכים לעשות לו ניתוח מעקפים, וגם להחליף לו את השסתומים. מה זאת אומרת? היה לו ניתוח לב פתוח, משהו די מסובך לו באדם בגילו, אבל הוא יצא מכלל סכנה. ברגע שהוא התאושש, יעבירו אותו לשיקום, ואז יצטרכו למצוא לו פתרון. מה זאת אומרת פתרון? היו סיבוכים. נוצר לו איזה קרע ברקמת שריר הלב. אסור שהוא יחזור הביתה לבד. זה מצב שדורש השגחה, כי הסיכוי שלו להתקף נוסף מאוד גדול. זאת אומרת, זה רק עניין של זמן. טוב, אני אלך לדבר עם העובדת הסוציאלית ונראה אם אנחנו יכולים למצוא לו איזה סידור. אני רוצה שהוא יבוא אלינו. אני רצינית. אני לוקחת אותו הביתה. מיכלי, אני לא... את רוצה לקחת אותו הביתה, אני לא מבין. אתה בעצמך אמרת שהוא לא יכול להיות לבד, הוא צריך השגחה. נו, ו? אתה רופא, לא? מיכלי, אני לא מתכוון לטפל בו אצלנו בבית, ומה פתאום את רוצה להביא אותו הביתה? בגיל 5 הבן אדם הזה לא בחיים שלך, פתאום את רוצה לקחת אותו תחת חסותך? מה, זה נשמע לך הגיוני? הייתי בת 7. מיכלי, זה לא חתול, רחוב, עזוב, שמאיה אוספת ומביאה אותו אלינו הביתה. זה בן אדם זקן, שדורש טיפול מהבוקר עד הערב. את מבינה את זה? הוא סובל מלחץ דם. גם מתחילה לו בעיה של סוכרת. צריך לראות שהוא לוקח את כל התרופות שלו כל יום. איך את עם הפתיל הקצר שלך, שבקושי סבלנות למאיה יש לך, תהיה לך סבלנות לטפל באיש זקן שעבר ניתוח לב פתוח. שצריך לעשות בשבילו הכל. איך? ולמה בכלל את עושה את כל הסיפור הזה בשביל מישהו שאת לא מכירה? הרי זה אדם זר. אבל בדיוק, בגלל שהוא בן אדם זר, אני לא מכירה אותו. וזה לא משנה את העובדה שזה אבא שלי. ואם הוא הופיע עכשיו, הוא עשה את הצעד הזה. איזה צעד? איזה צעד ואיזה בטיח? לא, אבל לא, מה את מצפה שיקרה? שמה? שתתרפקו אחד על השני? שפתאום הוא יהפוך להיות האבא שאף פעם לא היה לך, מה? זה קצת ילדותי, לא? כן, אולי בסדר, כן, זה ילדותי, נכון. זה ילדות שלי. זאת אומרת, זאת שלא הייתה לי. טוב? דוקטור אורן? משהו דחוף? לא, לא, זה בסדר. כשתסיים תגיע לחדר 23 וסליחה על ההפרעה. וככה את מוכנה לסלוח לו על הכל? על כל מה שהוא עשה לכם? על כל הבגידות שהוא בגד? באמא שלך? בנעמי? בך? ברגע את מוכנה לשכוח את הכל, לסלוח לו על הכל? ולך אני לא סולחת על הבגידות. זה מה הדבר הכי גרוע שהוא עשה לך? זה לא כל הבגידות שהוא בגד. אין זה שהוא הרג לך את האמונה שיכול להיות שיש מישהו בעולם שאוהב אותך באמת. את פשוט לא יכולה להאמין לזה, נכון? טוב, אז זה אני בחיים לא אצליח לסלוח לו.